אנחנו ממשיכים ללמוד על שקידת התורה מתוך ספר נתיבות עולם, נתיב התורה א'. הפרק הראשון הזה מדבר על כך שהתורה היא סדר המציאות. סדר ההוויה. וזאת הסיבה שצריך ללמוד תורה, כדי שנדע לסדר את המציאות של הפרט, של הכלל, בכל המצבים. לכן היא נקראת תורה מלשון מורה לנו את הדרך. איך התורה בדיוק מורה לנו את הדרך, זה כבר פירוט. אבל קודם יש להבין את העיקר. אז בדפיו, באוצה רגילה, יש גמרא סוטה, סמכתת, כף א' עמוד א', כנר מצווה ותורה אור. למה המצווה נמשלה לנר ותורה לאור? תשובה, נר אינו מגן אלא לפי שעה. אף מצווה אינה מגנה אלא לפי שעה. ומה אור מגן לעולם? אף תורה מגינה לעולם. אם כן, מצווה היא דבר זמני, היא דבר מזדמן. יש מצוות שחייבים בהם רק בזמנים מסוימים. אתה רוצה לאכול בשר, אתה צריך לשחוט. אתה לא רוצה לאכול בשר, אתה לא חייב לשחוט. יש מצוות שהן קבועות על האדם. אתה חייב להניח תפילין. אבל האדם יניח תפילין, גמר. אומנם אפשר להניח תפילין כל היום. ואז לא להסיח את הדעה מהתפילין כל היום. אבל באופן פשוט, המצווה פועלת לזמן. כמובן, הרושם הנשמתי הוא נצחי. אבל המצווה כשלעצמה, היא מרימה, היא מקדשת, היא פועלת, רק לזמן קצור. ולכן יש הרבה מצוות לפי הזמנים. משל למה הדבר דומה? ארוחה. אדם אכל, זה מחזק את גופו. אחר כך, כבר לא. אז הוא צריך שוב לאכול. והוא הדין המצוות. אבל התורה, האור של התורה, הוא נצחי. לימוד התורה מכניס אור באדם.
והאור הזה מלווה אותו תמיד. זה לא משנה אם למדתי בממציא או בבקמה, או נתיב התורה למערב. כמובן, אלה אורות שונים. אבל, כולם הם אור. כמו שיש לי חדר, עם אור. אור כזה, אור כזה, מנורה כזאת, מנורה אחרת. אין בעיה. אבל כולם מפיצות אור. התורה היא נצחית. היא לא משתנה לפי הזמנים. בספר הכוזרי, אתה מוכן להסביר לי איך התפתחה דתכם? כי דת מתפתחת. יש מי מייצר אותה, יוצר אותה. ואחר כך יש לו ממשיכים. זה מוסיף, זה מוריד. זה מתקן. אז איך זה קרה עם התורה שלכם? לא. התורה שלנו היא נצחית. היא לפני העולם, והיא אחרי העולם. ולכן, לימוד התורה כוללת את כל המצבים. לפני העולם, ושל אחרי העולם, אחרי העולם. נקווה שלא יהיה אחרי העולם. לא, אנשים שואלים, כתוב שאחרי 2000 שנה העולם יחרב. לא חייב להיות. יכול להיות שזה משל, 6,000 שנה, שזה משל. כדבר הרמב״ם במורה נבוכים. אז התורה היא מעל המציאות. ואורה של תורה בונה את האדם לעד ולנצח נצחים. זה לא משנה מה הוא למד, זה לא משנה מתי הוא למד, זה אורה של תורה. הבנו. אחר כך, אחר כך הגמרא מביאה פסוק, ביתלחך תנחותך, בעולם הזה, שורך תשמור עליך, מיתה, כיצד זה זרעך, עולם הבא. שלושה מצבים שיש לאדם. החיים, המוות, העולם הבא. אמרנו כבר כמה פעמים שעולם הבא זה מושג, זה מונח שכולל שני מושגים. אחד מהם זה עולם הנשמות, איפה שנמצא האדם אחרי שהוא מת, וזה עולם התחייה, תחיית המתים, מחרית הימים. פה משמע שבזה מדובר. לפעמים הכוונה לזה, לפעמים על זה, לפעמים שניהם. למה אנחנו אומרים שפה מדובר על העולם הבא?
העולם התחייה, כי כתוב, והקיצות יתחיכך, יתשיחך, משיחה, משוחחת איתך. אם כן, הקיצות, זה הפסוקים, שאנשים יתעוררו, אלה לחיי עולם, אלה לחורבן, וכו' וכו'. כן, זה אמרנו שהתורה מקיפה את האדם בכל המצבים, בחיים ובמוות ומתחיית המתים. או, אם כן, אם אנחנו אומרים במוות, אדם הוא מת, אם כן זה מה שנקרא עולם הנשמות, כי אז הוא מת. אז התורה מדריכה את האדם בכל המצבים, כולל מצבים של אין לנו מושג מהם. אנחנו לא יודעים מה זה עולם הנשמות. אנחנו לא יודעים מה זה עולם התחייה. לא יודעים. רק יודעים שיש. והתורה, מה שאומרים שהיא מעל הזמן, לא רק שהיא מתאימה לכל הדורות, לגלות, לארץ, וכן הלאה וכן הלאה. לא רק זה. אלא גם מתאימה לאחר המוות. מתאימה לכל המצבים של האדם. התורה מדריכה אותו שם. ובתחיית המתים. אף על פי שהם עולמות, לגמרי לגמרי שונים, לא משנה. התורה איתנו שם. אחר כך, אומרת הגמרא, משל. משל לאדם שהיה מהלך בדרך, באישון לילה, כלומר בלילה, לא רואים כלום. ואפלה. הוא מתיירא מן הקוצים ומן הברקנים. ומן הפחתים. אני יודע מה. חורים באדמה אפשר להיקשר. ועדיין נזדמנה לו אבוקה של אור, ברוך השם, ניצול מן הקוצים, הברקנים ומהפחתים. ועדיין מתיירא מחיי הרעה ומן הליסטים, ואינו יודע באיזה דרך מהלך. כבר אלה, זה לא מפחיד אותם, מה שיש לו פנס. וגם הוא עלה לטעות בדרך. כיוון שעל עמוד השחר, ניצול מחיי הרעה ומליסטים. כי הם מפחדים לתקוף ביום. ועדיין אינו יודע באיזה דרך מהלך. כיוון שהגיע לפרשת דרכים, שיש שלט, ימין, שמאל, אז ניצול מכולם. וכן, יש לאדם שלוש בעיות. קוצים ברקנים פחתים, ליסטים וחיי רעה, ושלא יודע מה דרך. כנגד זה, יש לו אבוקה, יש לו אור היום, יש לו פרשת דרכים. אז יש פה שאלה.
אז אם התורה כוללת הכל, אז למה הגויים לא לומדים אותה? אם זה היה דבר טוב, הם היו לוקחים. הם לא לומדים אותה, כי הם טיפשים. באמת, התורה היא גם טובה להם. חלקים של התורה. לא תפילים. אבל יש חלקים שכן. שמאוד טובים להם. אבל הם לא לוקחים. כי הם לא מבינים שזה טוב להם. עד שאתה שואל על הגויים, תשאל לצערנו על היהודים. למה יש יהודים שלא מקיימים תורה? ולא מבינים שזה טוב להם. עד שנשאל על הגויים, נשאל על עצמנו, לצערנו. זה שאלה אחרת. זה יצר הרע, זה בלבול. התורה הייתה מתורגמת ל-70 לשון. זאת אומרת, היו שלטים בכניסה לארץ עם התורה, אבנים, ב-70 לשון. כי התורה היא בשביל כל האומות. כמובן, יש שאלה טובה, איך אפשר להכניס כל התורה המתורגמת ל-70 לשון על איזה סלע. זו שאלה טובה. יש אומרים, לא כל התורה, תמצית וכן הלאה. אז יש חלקים של התורה ששייכים לגויים. כמו שכתוב בגמרא, אפילו גוי יקרה מבפנים, מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, אפילו גוי שלומד תורה. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת גוי שלומד תורה? הרי גוי שלמד תורה חייב מיתה, שנאמר, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. עונה הגמרא את המצוות שלו, שם המצוות בני נוח. אז אולי נלמד את הגויים שבמצוות בני נוח. רעיון טוב. ודאי שזה רעיון טוב, אבל לא ברור אם הם באמת רוצים כרגע ללמוד שבמצוות בני נוח. כל פנים, לשאלה הכבדה, אם התורה היא טובה להם, למה גויים לא לוקחים? יצר הרע, ידוע. הקדוש ברוך הוא יציע את התורה לכל אומות העולם. אלה אמרו מה כתוב, לא תרצח, מה זה, זה, לא, לא, לא. לא תגנוב, לא תנהג. זה לא בשביל. אבל בסוף זה יהיה. עוד שאלה. מדוע נקבע יום צום על תרגום התורה לכאורה דבר מבורך? כי אנחנו צריכים לתרגם, לא הם. אם אנחנו נתרגם, אנחנו נתרגם את החלקים ששייכים להם, ולא תלית ותפילין. זה לא בשבילם, זה יזיק להם. ויש בזה כמובן גם דברים יותר עמוקים. מי שתרגם את התורה תלמי, תורה נתן הוראה. למה הוא עשה את זה? הוא התכוון לקיים? לא. אז למה הוא תרגם? כי הוא בעד תרבות. ובהחלט התורה היא מסמך תרבותי עולמי חשוב מאוד. לכן הוא ביקש לתרגם. כלומר, התורה בשבילו
זה לא דבר קדוש ש מדריך את האדם, אלא זה השכלה. צריך השכלה. איך קוראים לזה בימין? ארון הספרים היהודי. ארון הספרים. זה מעניין. יש הרבה ספרי קודש. בוצעת. לא יודע, ידיעות אחרונות. וכי ידיעות אחרונות מתכוונים שנקיים. ודאי שלא. אז למה הם מתרגמים? זה נכסים תרבותיים חשובים. אנשים מתעניינים בזה. הם רוצים שאנשים יתעניינו בזה מתוך כך. יקנו וכן הלאה. ירוויחו כסף. ירוויחו כסף. ארון הספרים. אז זה שתי צרות. צרה אחת, שלא כל מה שכתוב בתורה מתאים להם, רק של המצוות בני נוער. וגם זה לימוד גדול מאוד. וחשוב מאוד, כמובן, לא דבר של מה בכך. ודבר שני, כל הגישה היא מקולקלת. שזה לא תורה, אלא חוכמה. מדע מעניין. טוב, נחזור לעניינים. אם כן, יש שלוש בעיות לאדם שהולך בלילה. יש קוצים וברקנים, יש מיסטים וחיות רעות, ויש שהוא לא יודע את הדרך. בתורה פותרת את שלושת הבעיות האלה. אכן, העולם הזה הוא עולם מסובך מאוד. הוא לא עולם פשוט, הוא עולם עם הרבה תקלות ומכשולים. ויש שלושה סוגי מכשולים. א', שבאים מעצמו. ב', שבאים מאנשים אחרים. ג', שבאים מפני ההתלבטות, מה לעשות? רואים? בזמן שמדברים, סידרתי אור. הנה נר מצווה בתור האור. אמצעי אודיו ויזואלי אחד. אז יש לו יצרים מבפנים, קשיים ובעיות וכל וכל. יש לו
אז התורה עוזרת לו לעשות. על ידי שיש לו אבוקה. להתגבר על היצרים, על הקשיים, על הסיבוכים הפנימיים. בית, יש אנשים מקשקשים לו, מקלקלים לו. אז גם נגד זה התורה. זה דומה למחלוקת, רב ושמואל, האם היצר הרע דומה לזבור, או היצר הרע דומה לחיטה. חיטה זה דבר, מסביר הרב ז"ל, ואין היה. חיטה זה דבר עם סדק. כלומר, האדם הוא סדוק. יצר טוב ויצר הוא סדוק. זה בעיה אחת. יש אומרים, ולכן אם הוא יטפל בעצמו, הכל יפסיד. יש אומרים לו, זה בא מבחוץ, הזבוב הולך על ההשפעה, הוא מביא השפעה על האדם. וגם זה התורה מגינה על האדם. האור מגן על האדם, מעצמו מגן אחרי. יש דבר שלישי, עכשיו דרכי. הוא נבוך, הוא בחור טוב. היצרים הפנימיים, עכשיו נפקא מינה כמובן. אם אני אומר שהסיבוך בא מאדם עצמו, מה אכפת לי מאחרים? מה אתה דואג מהחברה המקולקלת? יתקן את עצמו. אם אתה אומר שזה בא מבחוץ, זה לא יעזור לתקן אותו. צריך לשמור מרחק. והלכה כשנה. הדבר השלישי הוא בחור טוב. הוא לא מושפע על ידי הקלקול מבפנים. הוא לא מושפע על ידי הקלקול מבחוץ. אבל הוא לא יודע מה לעשות. הוא מתלבט. הוא רוצה להיות טוב. הוא לא יודע. והתורה פותרת שושעים. אומרת הגמרא, מהי פרשת דרכים? איך התורה? היא עוזרת לאדם, והיא נותנת שלוש תשובות. תלמיד חכם ויום המיטה, תלמיד חכם ויראת חטא, תלמיד חכם דמסיק שמעת את האליבא דלכתא. תלמיד חכם, הוא למה זה בהיר כל כך? אולי בגלל החלון, נראה אם אני מסובב מה קורה. פחות בהיר. יש פה שאלה. אם במקרה בו הספר מתורגם הוא יוצא לאור במהדורה, לא למטרת קודש, האם מותר ללמוד ממנו? כן. זה למטרה להרוויח כסף, אבל הספר של עצמו הוא טוב.
לא מדבר, זה כופרים ורשעים ונוצרים. אף על פי שהרבה דורות. לא ידענו להדפיס ספרים. תנ"ך. הגויים הדפיסו תנ"ך. וגם הם חילקו לפרקים, שזה חלוקה נוצרית. הרבה פעמים מלאה טעויות, לפעמים מאוד מגמתית. טוב. וכן, פרשת דרכים זה תלמיד חכם ויום המיטה. למה יום המיטה? צריך, התורה זה כדי לחיות. נכון. אבל צריך לזכור את יום המיטה. זוכרים מסכת ברכות, פרק ה' בהתחלה. שהייתה חתונה, והיה רבי מנון הסבא, אמרו לו, תשאיר לנו שיר. אמר, אוי לנו כי נמות, אוי לנו כי נמות. ממש לא מתאים לחתונה. אמרו לו, מה היא נהנה בטרף? מה הפזמון? היה תורה והיה מצוות, איפה תורה, איפה מצוות, שיגנו לנו. כלומר, יום המיטה, זה לא כדי להפחיד, זה לא בשביל גיהנום. זה בשביל לתת לאדם פרספקטיבה נכונה. רוב האנשים, על פני כדור הארץ, עסוקים בענייני יום-יום. בלבד. איך הנה יותר, איך יהיה לי כסף יותר, כבוד יותר, וכן הלאה כל מיני דברים. כמובן, מותר לדאוג לכל אלה, אבל לא רק. והדאגה העיקרית של האדם צריכה להיות בשביל מה הוא נברא. מה משמעות ומטרת קיומו על האדמות. זו השאלה שצריכה להטריד אותו, השאלה העיקרית. כמו שכתוב בהתחלת ספר מצילת ישרים, למה האדם נברא? ולאור זה, כמובן, הוא יסדר את כל העניינים שלו, כי ברור שצריך גם לאכול ולשתות לכם. אם כן יום המיטה, כלומר, אדם לא חי לנצח, יש לו תפקיד פה. דבר שני, תלמיד חכם ויראת חטא. זה פרשת דרכים. מה? יכול להיות תלמיד חכם בלי יראת חטא? הרי כתוב בשולחן ערוך, כל תלמיד חכם ביראת חטא, הוא כקל שבקלים שבציבור. אלא אין הכוונה תלמיד חכם, שברוך השם יש לו יראת חטא. תלמיד חכם ויראת חטא, יש לו יראת חטא. כמו קודם, תלמיד חכם ויום המיטה, זה לא שיש תלמיד חכם, נוסף לכך הוא מת. תלמיד חכם ויום המיטה. תלמיד חכם ויראת חטא. יראת חטא, זה המדע הכי גדול שבעולם. ספר קהלת, כל הפילוסופיות שבעולם, ובסוף, סוף דבר, הכל נשמע. את האלוקים ירא, כי זה כל האדם. ראשית רוחמה יראת השם. כלומר, אל תחשוב שהכוח של תלמיד חכם, זה רק שהוא יודע הרבה דברים, הלקוח שלו זה שיש לו יראת חטא. שזה המדע הכי גדול שבכל המדעים. זה דבר שלישי, תלמיד חכם דמסיק שמת את הליבדי לפדל.
très tard. הוא יודע ללמוד ולפסוק הלכה. מה, יש תלמיד חכם לא יודע לפסוק הלכה? לא, כל תלמיד חכם הוא יודע לפסוק הלכה. הרי שואלים אותו הלכה. לא שואלים אותו רק שיעורים באמונה. או אפילו שיעורים בהלכה. מצפים ממנו שיגיד לי מה לעשות, כן, לא. כי אני בפרשת דרכים, אני אלך לאיבוד. אם זה חכם, צריך לדעת לפסוק הלכה. אבל איך הוא יכול לדעת לפסוק? תראה איזה קשה. משהו יודע, הוא לא יודע. משהו לא יודע. הוא יסתכל בספרים. מותר להסתכל בספרים. או ישאל תלמידי חכם יותר גדולים ממנו. מותר לשאול. מה זה משנה ספרים? מה זה משנה תלמיד חכם שהוא ספר חי? צריך לדעת הלכה. ולהכריע הלכה. שכמובן, זו מלאכה קשה. קודם צריך לדעת מה מטרת החיים. אחר כך צריך יחד של חרדת קודש כלפי השם. ודבר שלישי, צריך לדעת שורה תחתונה מה עושה. ראש תוך סוף. ראש מטרת החיים. תוך יראת השמיים, היחס הכללי לחיים. סוף, שמעת את העלי ונרחית. שמה תאמרו כל היום בישיבה, לא לומדים הלכה, לומדים גמרא. והלכה מאיפה היא באה? מהגמרא. אז למה לא לומדים גמרא להלכה? לא, כל דבר, לומדים גמרא ראשונים, ובסוף, שולחן ערוך. אכן, ככה לומדים, בשביל הבחינות לרבנות. אבל עובדה, וגם היו שיבות של הראשונים, זמן אחד למדו ככה, בעיון, זמן שני להלכה. אבל אנחנו הדלים, לומדים גמרא. ולא להלכה. אז איך אני אדע להלכה? או שיהיה תלמיד חכם גדול וידע איך להמשיך מן הגמרא עיון בראשון בספר הלכה, או שאני אקנה לי קיצור שולחן ערוך. קיצור שולחן ערוך. באמת קיצור קטן. הלוואי וכל תלמיד חכם, כל תלמיד ישיבה, ידע קיצור שולחן. הלוואי. אבל זה לאשכנזים שליטה. בסדר. הוא יסמן בצד, של הספרדים זה אחרת. 90%, 99%. זה אותו דבר. יש אפילו פה, בהוצאה שלי, המצוות תוספת, מצוות תלויות בארץ, כי עכשיו יש הרבה מצוות תלויות בארץ. טוב. אז בשביל מה אני אומר גמרא? הגמרא מיישרת את הראש. אז יש לו ראש ישר, ראש של תורה, ולכן גם כשהוא לומד הלכה, הוא ילמד ישר. זה דומה, זה לא דומה, זה כן דומה. ויש להוסיף מהר את הפסקה הבאה, בסוף מסכת נידה, תנא דבי אליהו, כל לשון הלכות, מובטח לו שהוא בן עולם הבא,
שנאמר על הלכות עולם, אל תקרא הלכות עולם, אלא הלכות עולם. דווקא הלכה. כי זאת הדרכת האדם על האדמות. כדי שיגיע לעולם הבא. כדי שימלא את התכלית בחיים. יש אומרים, חפץ חיים, הקדמת הלכות שבת, בעל בית, שאין לו הרבה זמן, ילמד, רק הלכה. אבל אתם רואים שלא עושים כך, גם הלכה. כי אם הוא לא יבד אמונה, אז הוא ידע הלכה, אבל הוא לא יגיים. כי אין לו צימאון ללחי. ואם לא ילמד מוסר, אין לו כוחות נפש, לא רומם את הרצון. ואם הוא לא ילמד גמרא, אז לא יהיה לו ראש ישר. יהיה ראש ישר, כוונה, ראש של תורה, שכל של תורה. אז הוא ישתבש. לא יבין את ההלכות, או כמו שבימינו, כל יום, ממציאים הלכות חדשות, כלומר, כולות חדשות. זה מבול, זה מבול. ביקשתי מרם מרדכי ציון, העברתי לו הרבה חומר, נכתוב ספר, פסקים מוזרים. הוא לא מספיק. הם מגיעים בקצב יותר גדול ממה שיש לו זמן לכתוב. כל יום אני שולח לו שניים ושלוש. מה זה? טוב, השם ירחם. גם על זה נתגבר. כן, למדנו שני גמרות, סוטה כף אלף אלף, נר מצווה בתורה אור, וגמרה סוף נידה. הליכות עולם לא, אל תקרא הליכות עולם. שלום.